ז'ו יינגטאי עטתה את תחפושתה והתכוננה להיפרד מהוריה. היא תמיד הייתה בת מסורה שנשארה בבית ויצרה מלאכות רקמה שהביאו גאווה להוריה. ובכל זאת, למרות שרק בנים הורשו ללמוד באקדמיית קונפוציוס בהאנגג'ואו, מה שיינגטאי רצתה יותר מכל היה ללמוד בבית הספר. היא התחננה בפני הוריה שיאפשרו לה ללמוד בבית הספר כשהיא מחופשת לבן, וכשראו את נחישותה ותחפושותיה המתוחכמות, הם הסכימו לבסוף. עם זאת, הם נתנו לה רשות רק כאשר הבטיחה לשמור את זהותה האמיתית בסוד, ולאחר מכן לחזור לדרך המסורתית שנקבע עבורה. ברוח מרוממת החלה יינגטאי את מסעה להאנגג'ואו. בדרך היא מצאה את עצמה בצומת דרכים. לא בטוחה באיזו דרך לבחור, היא ראתה בחור צעיר מתקרב אליה. כשמבטיהם נפגשו, הם חשו חיבור מיידי. ליינגטאי נודע ששמו ליאנג שאנבו, ושהוא יהיה חברה לכיתה באקדמיה. הם הלכו יחד את שארית הדרך, שקועים בשיחה. יינגטאי הבינה שלמרות התחפושת המוקפדת שלה, היא סוף סוף מרגישה שהיא יכולה להיות היא עצמה. השניים החליטו לחגוג את מה שחשבו לחברות ארוכה וקרובה, ונשבעו להיות אחים לעד. באקדמיה, יינגטאי קברה את עצמה בספרים ולמדה עם שאנבו עד מאוחר כל לילה. השניים הרגישו בבית כל עוד היו זה לצד זו. הם חלקו חדר, אבל למרות ששאנבו שאל אותה על כך, יינגטאי תמיד השתמשה בשירותים לבדה, וכפתרה את גלימותיה העבות עד לסנטרה בכל מזג אוויר. מדי פעם שמעה יינגטאי תלמידים מסתודדים על התנהגותה החשאית. החודשים הפכו לשנים, ויינגטאי המשיכה להצטיין בלימודיה, והרגישה שעברה ועתידה המיועד היו רחוקים מאוד. אך הלחישות וההסתודדויות גברו. לאחר 3 שנים לא הייתה לה ברירה אלא לעזוב. היא נפרדה בדמעות משאנבו וביקשה ממנו לבוא לבקר אותה. כשיינגטאי חזרה הביתה, הוריה הודיעו שמשפחת מה מהכפר השכן שלחה שדכן כדי לבקש את ידה של יינגטאי עבור בנם. הם חשבו שהשידוך הולם והסכימו. בניסיון להסתיר את אכזבתה, יינגטאי כיבדה את הסכמתם. אך כשהתכוננה לחיים החדשים שלה, היא לא הפסיקה לחשוב על שאנבו. בינתיים גם הוא היה מוסח דעת והלימודים שיעממו אותו ללא יינגטאי. כאשר שאנבו הגיע לבסוף לבקר בבית של יינגטאי, הוא נתקל באישה צעירה. הוא עמד לשאול על אחיה, אך כשמבטיהם נפגשו, הוא זיהה מיד את המלומד הצעיר שתמיד אהב. שאנבו ידע שלא יוכל לסבול את הפרידה מיינגטאי בשנית, וביקש ממנה להינשא לו. אבל שבורת לב, יינגטאי אמרה לו שהיא כבר הובטחה לאחר. שאנבו היה הרוס מצער, אך הבין שיינגטאי נאלצת לציית לרצונות של הוריה, והם נפרדו בשנית. שאנבו נעשה חולה ונחלש מיום ליום. משפחתו המודאגת שלחה שדכן למשפחת ז'ו, אבל בשל אירוסיה הנוכחיים של יינגטאי, אביה סירב להצעה. אם היה פועל אחרת, היה ממית קלון על משפחתו. מחלתו של שאנבו החמירה, וכיוון שחש שלא יחיה לראות אותה נישאת, הוא כתב מכתב אחרון ליינגטאי. אם יינגטאי אוהבת אותו, הוא ביקש שהיא תדליק קטורת על קברו כשתהיה בדרכה למשפחת מה. כשהגיע יום חתונתה של יינגטאי, הוא הרגיש כמסע הלוויה. כשהתהלוכה התפתלה דרך העיר תחת שמיים סוערים, יינגטאי עצרה בדרכה וקראה ברך על קברו של שאנבו, הדליקה קטורת והניחה מנחה מבעד לדמעותיה. לפתע נשמע קול רעם ממעל, וברק פגע בקבר ושבר את אבן המצבה. ללא היסוס, יינגטאי קפצה פנימה. כשהוריה מיהרו להציל את ביתם, 2 פרפרים התעופפו מתוך הסדק. הפעם, יינגטאי השתנתה לתמיד. חופשייה סוף סוף, היא יכלה לרחף לנצח עם שאנבו לצידה. הסיפורים שאנו מעבירים לדורות הבאים עוזרים לנו להבין טוב יותר את העבר, ולעיתים גם את ההווה. הרשמו לערוץ הזה כדי לא לפספס אף סיפור.